אז אני יעל טייטלמן, 3.5 שנים בקנשו. אני ראש צוות QA. יש לנו פה 15 צוותי פיתוח, אנחנו עובדים באג'ייל. בכל צוות פיתוח יש QA. QA, 2, 3, תלוי בצוות. אנחנו בעצם בודקים את המוצרים שהחברה מפתחת. בקנשו יש טכנולוגיות מאוד חדשניות, עבודה בסקייל מאוד גבוה. הלקוחות שלנו של קנשו הם בעצם חברות מאוד גדולות, שמוציאות מיליוני דולרים בשנה על פרסום, והמוצר של החברה הוא קריטי בארגונים כאלה.